בסרטון הזה אני הולך להסביר לכם על סוגים שונים של נקודות קיצון. נקודות קיצון קצה, או נקודות קיצון פנימיות. נקודות קיצון מוחלטות, או מקומיות. אז בואו נתחיל. נניח שיש לנו פונקציה רגילה, שנניח היא נראית ככה, ותחמו לנו אותה בין 2 ל-8. כלומר, עכשיו כל האזור הזה מחוק. במקרה כזה ייווצרו לנו נקודות קיצון קצה. בעצם הנקודות בקצה כאן. כאשר ה-x הוא 2, כי תחמו לנו אותה מ-2 עד x8. אז כאן יש לנו נקודת קיצון קצה ב-8 וקיצון קצה ב-2, והשאלה הראשונה שלנו היא, למה בכלל זאת נקודת קיצון? הרי השיפוע שלה לא 0. סתם לקחו פונקציה וחתכו אותה. ובשביל להבין למה מדובר בעצם בנקודת קיצון, אנחנו באמת צריכים להבין את ההגדרה של נקודת קיצון. אז ההגדרה של נקודת קיצון זה לא באמת נקודה, שהשיפוע שלה הוא 0 והיא משנה תחומי עלייה וירידה, ככה אנחנו מוצאים את רוב נקודות הקיצון. כי אם למשל יש לנו כאן שיפוע 0, הפונקציה עולה ואז יורדת, אז אנחנו הגענו לנקודה הכי גבוהה באזור שלה. ובעצם ההגדרה של נקודת קיצון, זה לא באמת נקודה עם שיפוע 0 או נקודה שמשנה תחומי עלייה וירידה. זה בעצם נקודה שהיא הכי גבוהה באזור שלה, או הכי נמוכה באזור שלה. עכשיו אם תשימו לב, כאן, יש לנו את הנקודה שהכי נמוכה באזור שלה. ולמה היא הכי נמוכה באזור שלה? כי מחקו לה את כל אזור שמאל, ומימין הפונקציה, מכיוון שהפונקציה בעלי אז הכל יותר גבוה. ולכן זאת נקראת מינימום קצה. מהסיבה שהיא הכי נמוכה באזור שלה, אז היא גם מינימלית והיא גם קצה, כי היא נמצאת בקצה. כאן למשל מדובר במקסימום, כי הנקודה הזאת היא הכי גבוהה. באזור שלה, זאת נקודת מקסימום, וזאת גם מקסימום קצה, כי היא נמצאת בקצה. אז עכשיו הבנו בעצם שנקודות קיצון קצה, הן נקודות קיצון לא בגלל שהשיפוע שלהן 0, ולכן כשאנחנו מחפשים אותם, אנחנו צריכים להציב את ה-X ולזכור אותם. כי אנחנו לא נמצא אותן דרך הנגזרת, בנגזרת אנחנו לרוב נשווה ל-0, נמצא נקודת קיצון שהשיפוע שלה 0, ובנקודות הקיצון האלה, השיפוע הוא לא 0, אז אנחנו צריכים לזכור אותן. אוקיי, okay, אז הבנו מה זה מינימום קצה, מה זה מקסימום קצה, ועכשיו בואו נדבר על מה שלא קצה. אז למשל כאן נניח יש לנו נקודה עם x3, זאת מן הסתם מקסימום, זו הנקודה הכי גבוהה באזור שלה, והיא גם נקראת פנימית. פנימית הכוונה היא לא בקצה, היא בפנים. גם כאן יש לנו מינימום, נקודת מינימום פנימית, מכיוון שהיא בפנים ולא בקצה. אז דיברנו על הסיווג הראשון, הסברנו בעצם מה זה נקודת קיצון קצה או קיצון פנימית. עכשיו בואו נדבר על מוחלט ומקומי. מוחלט זה בעצם הנקודת קיצון הכי גבוהה בפונקציה, נקודה שנמצאת באזור הכי גבוה על הפונקציה. למשל כאן, זאת הנקודה עם הערך וואי הכי גדול, ולכן היא לא סתם מקסימום פנימית, היא גם מקסימום פנימית מוחלטת, זה המקסימום הכי גבוה על הפונקציה. כאן למשל מינימום פנימי מוחלט, זו הנקודה הכי נמוכה על גרף הפונקציה. וכאן למשל, בגלל שזה מקסימום, אבל זה לא המקסימום הכי גבוה בכל הפונקציה, זה מקסימום קצה מקומי. וכאן אמנם הנקודה תהיה מינימום, אבל היא לא מוחלטת כי היא לא הכי נמוכה, ולכן היא מינימום קצה מקומית. יפה, אלה הסיווגים. עכשיו, כמובן שיכול להיות לנו גם Ee, נקודת מינימום קצה מוחלט, כל שילוב בין המינימום מקסימום, מוחלט מקומי, קצה פנימי, כל אלה אנחנו יכולים לייצר כל שילוב ביניהם, למשל כאן יצרתי מינימום קצה מוחלט, כאן מקסימום פנימי מוחלט, כאן מינימום קצה מקומי, כל שילוב שאני רוצה אני יכול לעשות. אז אמרנו שאם אנחנו רוצים למצוא את הנקודות קיצון קצה, בכלל אם אנחנו רוצים למצוא את כל הנקודות קיצון בתחום, אנחנו בעצם גוזרים את הפונקציה, משווים לאפס ומחפשים את הנקודות קיצון הפנימיות שנמצאות בתוך התחומים שהיא פה האפס, ואז כשאנחנו ניגשים לנקודות קיצון קצה, מה שאנחנו נעשה אנחנו פשוט נציב את ה-X'ים, כי כבר יש לנו את ה-X של נקודת הקיצון. אנחנו יודעים שכאן ה-X הוא 2, אז פשוט נציב אותו בפונקציה, נגלה את ה-Y, נציב את ה-8 בתוך הפונקציה, נגלה את ה-Y.